משפחות וחברים יקרים, הבן שלי ליאור סוף סוף עומד להתחתן. משפחה וחברים יקרים, הבת שלי נורית עומדת להתחתן. אבל... נורית עוד לא יודעת את זה. כלומר, הם דיברו על זה רבות. אבל היא תמיד חלמה על חתונה בהפתעה. בלי הכנות ובלי כל השיגועים האלה. וכולנו הולכים להגשים לה את החלום הזה. אתם מוזמנים לחתונה. אבל עליכם לזכור, הכלה עוד לא יודעת. נסביר לכם עכשיו בשלבים איך האירוע הולך להתרחש. אנא נסו לעקוב אחרי ההוראות כדי שלא נהרוס את ההפתעה. החתונה תתקיים ביום חמישי, 4 ליולי 2013, בבריכת קיבוץ מגן. החתונה היא לא חתונה שגרתית, היא מסיבה. ב-8:30 נתכנס כולנו בבריכה לקפה ועוגה ונמתין לזוג האוהב. ב-9:30 ליאור ונורית יגיעו לבריכה, ואז נורית תגלה שהיא מתחתנת. ב-9:45 לערוך טקס נישואים. משם נמשיך לתוכנית אומנותית קלילה, ובעקבותיה מסיבת ריקודים אל תוך הלילה. אין צורך להביא צ'קים. תבואו ליהנות בשמחתנו. מי שרוצה להישאר לישון, מוזמן בכיף. רק תודיעו מראש, כדי שנוכל להתארגן. ועכשיו, מצוות. זאת חתונת הפתעה, ואנחנו לא רוצים שתרסו את ההפתעה. אל תדברו על החתונה עם אף אחד. אף אחד. אפילו לא עם האנשים שאתם חושבים שהם יודעים. אל תדברו על זה עם הילדים. אתם יודעים כמה קשה לנו לשמור סודות, ולהם בוודאי. ובטח, אל תספרו למישהו מהקיבוץ. הרבה קיבוצניקים מוזמנים. וכולנו יודעים איך נפוצות השמועות בקיבוץ. תזכרו לא לכתוב על זה שום דבר בוואטסאפ, בפייסבוק, אפילו לא ציוצים בטוויטר. אז הכי פשוט, אל תדברו על זה. בכלל. מקוות לראותכם בקרוב. כבר מתרגשות. האם